יוסף מואשם בתקיפה האכזרית, אותה תקיפה שהובילה לטרגדיה של משפחת מחום. אנחנו ממשיכים עם פרק המגזין שלנו ועם סדרת הכתבות שווים על ההתמודדות של אנשים עם מוגבלויות בישראל. והערב, איך נראים החיים מגובה של כיסא גלגלים? גולן, שמיד תכירו בכתבה, נפצע לפני כ-10 שנים בתאונת דרכים. מאז הוא מרותק לכיסא גלגלים. כבר מהרגע הראשון הוא החליט לא לשקוע בייאוש ולחיות חיים רגילים לגמרי, שווים. אלא שמגובה כיסא הגלגלים מתברר שכל פעולה פשוטה בחוץ היא לא באמת פשוטה. האשמים? אנחנו. הנה הפרק השני בסדרת הכתבות של מאיה איידן. קיבל מכה מאוד כואבת בגב, ובגלל זה הוא כיסא גלגלים. יאללה, כנס לחצר, לחצר, כנס, ברייס, לא לעצור, לא לעצור. לא לעצור. יאללה. נועם יודע לספר מה קרה לאבא שלו גולן, ולמה הוא נחה. ומה אבא יכול להזיז? כמה אצבעות? שתיים. ואיתם הוא יכול לעשות נגרות. ואפילו לשחות. אני המונית של רבא, נעייף, תיקח אותי. אתם יודעים, עושים טלוויזיה? כן! לצאת? קצת. נשיקות? גולן נפצע בתאונת דרכים באמצע טיול בניו זילנד, כשהיה רווק בן 23. לא עייף, לא שיקור, לא סמים, לא כלום, באמצע צהריים ה... תראה לזה ההתאפצות הראשונה פשוט, פתאום בטחתי עיניים באמצע התהפכות. בא איזה מישהו ואמר לי, אתה יכול להזיז את הרגל? אמרתי לו, לא. ואז הבנתי ישר באותו רגע שאני חוזר לארץ עם כיסא גלגלים. הוא טס לארץ והחל בהליך שיקום ארוך. הפגיעה בעמוד השדרה הייתה קטלנית, היום הוא מזיז רק שתי אצבעות בכף ידו. מי, אין לזה סוף, אפשר לעשות טיפול פיזיותרפיה כל החיים, כל השנים, אבל אומר תמיד שהשיקום זה החיים. אי אפשר כאילו להתחיל כל הזמן לעשות, צריך גם לעבוד, צריך לעשות דברים. במהלך השיקום גולן הבין שהוא חייב לחזור לחיים, ונחשף לעולם שהיה חדש לו לחלוטין, העולם שעל כיסא הגלגלים. זה השירותי נכים. אלה הם שירותים ציבוריים. הם עוד נחשבים מונגשים. טוב, אני אעשה עם דלת פתוחה, אז תסלחו לי. זהו התסכול, וכאן לפעמים מתחיל הייאוש. ההתקלות היומיומית במחסומים, בכל פינה תזכורת שאתה בעל מוגבלות. עד שנפצעת, אני הייתי... תפס על הרים, גולש רוח, סוסים, הכל. מי רואה עם מדרגות, מי רואה בתור, בתור מחמשהו? אני תפס על הרים, מדרגה זה בעיה. פתאום היום שאני רוצה לצאת, כל מדרגה, כל מדרכה זה אקוטי, אני מתקשר למקום. יש לכם כניסה? בטח, זה נגיש, אני בא. לא, סתם, זה רק 3 מדרגות. התקדמנו הרבה, אבל הדרך עוד ארוכה. שאנשים מבינים שזה מדבר על 18% מהאוכלוסייה. הם מספרים דמיוניים. איפה הם? הם בבית. הגורל קובע לך שאתה אדם עם מוגבלות, אתה מקבל בונוס מעצר בית. יובל וגנר, יושב ראש עמותת נגישות ישראל, לקח על עצמו להוציא את האנשים האלה מהבית. הוא טייס מסוק לשעבר, בתאונת אימונים הפך למשותק. היום הוא מרצה ומקדיש את כל זמנו להגברת המודעות והנגשת הסביבה. בדרך כלל, כשחושבים על נגישות, אנשים ישר מקשרים את זה בין נגישות לכיסא גלגלים. ולא כולם מבינים שנגישות זה לא רק לכיסא גלגלים, זה גם למוגבלויות ראייה ושמיעה, קוגניטיביות ושכליות. בשנת 2006 חוקק חוק הנגישות לבעלי מוגבלויות, אך עד 2009 הוא כלל לא יושם. התקציבים נמוכים ולרוב מוסתים למטרות אחרות, והוראות החוק מיושמות לאט, לאט מדי. לפעמים מדרגה אחת היא ההבדל בין עבדות לחירות עבור אנשים סמים. בין עבדות לחירות.
נגישות זה state of mind. בשבילי זה הפוסט-סוציאליזם, זה הדבר הבא. זה הגדרה הכי מדויקת מה תפקידו של הפרט ומה תפקידה של החברה. הפרט תפקידו לגשת, החברה תפקידה להנגיש. הנה דוגמה מעצבנת במיוחד. אגף השיקום של משרד הרווחה בירושלים, המיועד בין היתר לנחים על כיסאות גלגלים, פשוט לא מונגש. כבר שנים. כשאני קובעת עם עובדת סוציאלית, שיחה שאני רוצה לקבל את העזרה שלהם, אז אני צריכה קודם כל לתאם מראש פגישה בשביל שנוכל לסדר חדר חילופי, בגלל שהמקום לא נגיש בשבילי ובשביל האנשים שמקבלים טיפול פה. הלצתי לקבל עזרה מאזרחים שירימו את העגלה, והעגלה שלי היא לא קלה, היא די כבדה בשביל שבן אדם ירים, וזה גם הרגשה לא נעימה. כבר היו חוקים במדינת ישראל שדרשו נגישות מסוימת של מבנים. הם לא קוימו בין השאר בגלל היעדר אכיפה. המפקחים שלנו מסתובבים ברחבי הארץ, כאשר התקנות לא ממומשות, אנחנו מוציאים מכתבי התראה, ועוד יותר מקרים קיצוניים מגישים גם כתבי אישום. כל פעילות יומיומית מחוץ לבית מצריכה תחקיר מקדים של גולן. וגם אם יש רצון טוב, אנחנו מוצאים את עצמם כמעט תמיד במצבים מביכים. יכול לבוא למקום, יגידו מה הבעיה, יש לי פה ארבע סבלים, יסרגו אותך על הגב לקומה רביעית, פתרנו את הבעיה. אבל אין פה את הכבוד, זה מאוד חשוב. אני מבחין בא למסעדה, מכניסים אותי דרך המטבח מאחור, דרך החדרים של פחי זבל. בחור שיצא היום לדייט, לא צריך להיכנס עם החברה שלו למסעדה דרך החדרי זבל. יציאה לחופשה זה כמעט לא בא בחשבון. הייתי בזמנו בבית מלון למשל, אשתי הזמין אותי בפתעה. אז מה זה מלון נגיש? יש לך אמבטיה, את מורה להתקלח על איזה כיסא פלסטיק באמצע החדר, מחוץ לאמבטיה, על כיסא פלסטיק, כל המים עושה לך בריכה, ואיך היא תתחיל להספורט אלומים עם המגב שלא יכנס לך לחדר. בחופש. זה חדר נגיש. בשנת 2001, לפני 13 שנים, יצאו הנחים והנחות למאבק. 77 ימים הם הפגינו מול הכנסת בשביתה גדולה ומתוקשרת, שבמרכזה דרישה מרכזית של מטה המאבק, השוואת קצבת הנחות לשכר המינימום. דרישות אחרות מולאו חוץ מהדרישה הזאת, והנחים חזרו הביתה. דבר לא השתנה. אנחנו עדיין נאבקים על הזכות הבסיסית להתקיים, לרכוש מזון, לרכוש תרופות, דיור, ניידות, הדברים הבסיסיים והנורמטיביים ביותר. שיעור קצבאות הנחות הוא 27% מהשכר הממוצע במשק. 3,000 שקלים, אם אנחנו ממש נדיבים. שיעור קצבאות הנחות בישראל קטן מהממוצע של מדינות ה-OECD בכ-75%. מחקרים מראים באופן מאוד חד משמעי שאנשים מוגבלויות נוטים להיות עניים, והשעניים נוטים להיות אנשים עם מוגבלויות. הקצבאות הן קצבאות לא מספיקות, השירותים לא מספיקים, עד לאחרונה גם מגמת השילוב בעבודה הייתה מאוד נמוכה, ולכן יש פה בהחלט שאלה של עוני, למרות שצריך להיזהר מסטיגמה של עוני שמשויכת ישר לאדם עם מוגבלות. סגית מור, דוקטור למשפטים, יצאה בזמן השביתה הגדולה לבדוק את הדרישה של מטה מאבק הנכים, וגם השוותה את היחס של המדינה לנכים רגילים לעומת יחסה לנכי צהל. המדינה לוקחת אחריות על נכי צהל יותר מאשר על הנכים הרגילים, משום שהיא מרגישה שהיא, יש לה תפקיד בגרימת הנכות. הטענה שלי לא שלא צריך לקחת אחריות עליהם, אלא למה לא לוקחים אחריות על שאר הנכים. המדינה יש לה אחריות לגבי מוגבלות הרבה יותר רחבה מאשר מי שהיא שלחה אותו לצבא. כי מוגבלות היא תוצר של עוני, של פשע, של זיהום אוויר, של מחלות שונות. כאן יד אחת. מוכן?
למשל סוסט שבניתי לנועם עוד לפני שהוא נולד. ועוד בכלל עובדים מכשירים חשמליים, כי לרוב פה, כי נגיד, כל הליטושים לזה בכלל ביד. כל הדברים האלה עם שתי אצבעות. כן. כל המשפחה התגייסה למען גולן והוא גר בבית נגיש לגמרי. לאחר הנגשת ביתו הוא החליט להנגיש את כל סביבתו והצליח לגייס גם את עיריית חדרה לנושא. היום הוא ושותפו עמיחי גורפינקל מנהלים את השלוחה של עמותת נגישות ישראל בחדרה. היינו צריכים ללכת לטיפת חלב, הוא הנגיש טיפת חלב. המעון ילדים של הילד לא הגיע, פשוט הלך ועשה את זה אחרת. אשתו של גולן אגב הכירה אותו כשכבר היה נחה על כיסא גלגלים. מוגבלות זה בראש. לקח לי חצי שנה לקלוט בכלל שהוא יושב על כיסא גלגלים. ביציאה הראשונה שלנו נסענו לראש הנקרה, והוא החליט שהוא עולה עד למערות, נכנסנו את כל המערות. אין לו פחד, הוא איש של אתגרים, אז זה קצת קשה לתפוס את זה בקטע של, של נכות או מוגבלות. הסביבה שלי כמובן פחות קיבלה את זה, ושאלו אותי... הייתו תגובות, או מה לא בסדר איתי, כאילו, שכאילו, מה, יש לך רגשות נחיתות או משהו כזה? או הצד השני, שזה איזה אמיצת. לא תשבי לידי, סליחה, מה אני אומרת, פשוט תביא לידי בספה. כן, היא לא עילה לידי בך, היא לא אוהבת אותי יותר, זהו. יש לי פרטנר לכל דבר, אז כל אחד בא עם מינוס. אז אני יודעת מה המינוס שלו, מראש, יש לו הרבה פלוס. בואי, תדרכי פה עם הרגל שלך. שימי רגל פה על החום. במסגרת מלחמתו להנגשה, גולן מייבק היום ציוד מחול כדי להקל על נחים ונחות את הנגישות ולהגשים לעצמו חלום, ללכת לים. כל פעם שלי בים עם נועם זה שאני כאן יושב ואיכשהו מגיע לחול ו... רואה אותו במים עם אשתי, זה החוויה שלי של ים. פעמים רבות נחים ונחות על כיסאות גלגלים מנהלים את המלחמות שלהם לבד. הם לא מבקשים שיפרסו להם שטיח, אבל לפחות שישימו לב קצת יותר לקיומם. זה קיור שהוא תיאורטית הוא נגיש, בגלל שלמטה יש ספסל, אני לא יכול להתקרב אליו. אני עכשיו צריך כאילו... זה. מה שאני יכול... יש לי פה את המעקה הזה כאן, אבל מכאן אולי. זה לא אמור להיות כל כך קשה. זה מדהים כמה הדברים שהם טריוויאליים כל כך בשבילנו, אפילו לא ניחשתי שזה הולך להיות קשה. אבל תקשיבי, אני מכירה את יובל וגנר מאז ימי הבית ספר, 15 שנה הוא עם העמותה הזאת שלו. נכון. מה, אנחנו מפגרים, כאילו, באמת. תשמעי, לוקח המון זמן לעשות את זה. רק בשנים האחרונות, גם ב-2010 וגם ב-2012, דחו את התקנות האלה להנגשה. משום שזה דורש תקציבים מאוד גדולים. ומודעים לזה, ומשום שזה דורש באמת את המודעות, כמו שאילן גילון אמר, זה state of mind. ואם מישהו מקים מסעדה חדשה, אז שיחשוב על זה, ושהשירותים באמת יהיו מונגשים, ולא בכאילו. וכמובן, כל הסיפור של מוסדות החינוך והמוסדות הציבוריים שאמורים להיות מונגשים עד 2017, אני מאוד מקווה שזה יעלה לנו מודעות ויעשה. אני לא מבינה למה זה צריך להיות כך הרבה כסף. כשבן אדם בונה בית, הוא צריך לחשוב, או בעניין ציבורי, כשחושבים על זה מראש, שום דבר. כן, אבל ראית שירותים ציבוריים בכתבה, שפשוט לא מונגשים, לא נסגרת הדלת. לא עושים את החשיבות.